היום אנחנו הולכים לעשות קצת יותר כיף מהמסלולים הקודמים, אנחנו הולכים לתרום לקהילה. איזה כיף, אני אוהבת את זה. אנחנו הולכים לבית אבות היום ולהסתובב קצת בטבריה, וזהו, מקווה שיהיה לנו כיף. את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת לכם. אחרי שראינו את האנשים האלה כמה משמחים, הגעתי למסקנה שאנחנו, כאילו, למרות הבעיות שיש להם, פשוט הגעתי למסקנה שאנחנו ברי מזל וצריכים להודות לאלוהים על כל מה שקיבלנו. להתלהב, להתקרב, להתנדב, מכל הלב, תמיד תמיד, מכל הלב. להתלהב, להתקרב, להתנדב, מכל הלב, תמיד תמיד, מכל הלב. הרגשתי שיש אנשים שלא כמונו, אין להם מזל בחיים, בניגוד אלינו אנחנו בוכים שלנו קשה ללכת בשבילים ולהם קשה לנעול נעליים אפילו. הייתי שמח אם כולם יקחו את זה לדוגמה אישית ויתנו לחברה. ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בכוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בלילה השלישי ישנו 20 בנות באוהל משותף. אפריקית מהכיתה ההיא, הארסית מהכיתה הזאת, הילדה הטובה, וכולם ביחד. ואני בתור אחת שאמרתי שבלילה הזה אני בטוח לא ישן עם כל החרקים שיש באוהל וזה. אבל ברגע שהרגשנו אותה ביחד ואת השותף שכולם ישנים ביחד, אז הרגשנו יותר בנוח וישנתי.